אם אתם יודעים, אני גם מפורסם בערוץ היוטיוב להגיד לכם מה שיעור באנגלית ביוטיוב עם חברים שלי קצת באנגלית. אתם תשאלו את ההורים שלכם איך כותבים מירון סולומוביץ' באנגלית, הבני דודים שלי ואני גם תשאלו את ההורים שלכם איך כותבים. עוד ערוץ פנינה סולומוביץ' שלי בעברית, אתם יכולים רק עם סמך שתדעו ולא עושים. וערוץ שלי שפתחתי ממני שאין בו בינתיים התחדשויות לאחרונה כי אני לא מצליח אז להיכנס אליו, קוראים לו אריה מלך, אבל זה לא ייתן לכם את הערוץ או לינק שאני אשלח לכם, או שאתם תכתבו שטרודל ארי למד 7א, זה הכינוי שלי שם. תאורן, קישורים יש, ואם אתם רוצים פשוט דברו איתי במייל. צ'וסיז.